מציאות חירום חדשה. עמדתי בפני שתי אופציות: לגרור את ישראל לבחירות רביעיות, או לפעול להקמת ממשלת חירום לאומית. בחרתי לצעוד בנתיב להקמת ממשלה, ולקחתי גם סיכונים אישיים ופוליטיים. לא רציתי שכחול לבן תתפרק, אך משחבריי בחרו לעשות זאת, לא נרתעתי, והמשכתי קדימה, כי עבורי ישראל היא לפני הכל. מצב החירום אילץ את כולנו לחשב מסלול מחדש. נתניהו הבין שאין לו יכולת למשול לבד, והוא זקוק לסיוע שלי בהתמודדות ובניהול המשבר. גם מצב החירום אילץ אותי, גם אותי, להתפשר על הכוונה שלא לשבת עמו בממשלה אחת. מצב החירום שנכפה לעולם כולו ועל מדינת ישראל לא מאפשר לאף מנהיג לעצום עיניים, לאטום אוזניים ולהתעסק באגו של עצמו. לו הייתה פורצת מלחמה קשה המאלצת מאות אלפי משפחות להתבצר בבתיהן, שגורמת להם להיפרד מבני משפחה יקרים ללא יכולת להימצא לצידם, שהייתה מחייבת אותנו להביט בעיניהם של מאות אלפים שאינם יודעים מאין יגרדו את הכסף לקניות החג. לו כל זה היה קורה, וזה קרה לנו, אף אחד לא היה שואל אם נכון להקים ממשלת חירום או לא. אזרחי ישראל היקרים, אנחנו במלחמה, במלחמה קשה. מספר המתים הולך וגדל. מספר המובטלים הגיע לממדי ענק והוא לא מפסיק. ומאות אלפי משפחות מבוצרות בבונקר הביתי שלהן, במידה מסוימת בתחושת אי-ודאות ופחד קיומי. בשעה הזו, אף אחד לא יטיף לי על פוליטיקה. אף אחד לא ינזוף בי על כך שבחרתי בטובת אזרחי המדינה על פני טובתי האישית, ואף אחד לא יזיז אותי אפילו מילימטר מהאמונה העמוקה שלי שטובת ישראל לפני הכל. ישראל זקוקה לממשלת חירום לאומית ומיד. במהלך שלושת השבועות האחרונים חבריי ואני מנהלים מסע ומתן בידיים נקיות. עשינו גם ויתורים ופשרות. עשינו את כל מה שניתן בכדי לשרת את אזרחי ישראל ולמנוע בחירות רביעיות במציאות קשה כפי שאנחנו מתמודדים ונתמודד איתה. נתניהו והליכוד יודעים שאנחנו שותפים הגונים. הם גם יודעים שישנם נושאים שבהם לא נתפשר, ובראשם שמירה על שלטון החוק והגנה על הדמוקרטיה הישראלית. זה חשוב תמיד וביתר שאת בשעת משבר. לממשלת המעבר הנוכחית אין יכולת להעביר תקציב כדי להתמודד עם למעלה ממיליון מובטלים, ואין לה יכולת להעביר תוכנית יציאה מהמשבר או להתמודד חלילה עם משבר ביטחוני שעלול להתפתח במקביל לכל מה שאנחנו חווים. לממשלת מעבר אין יכולת אמיתית לבנות תוכניות להתמודדות עם גודל האתגרים ועם מה שאנשים יתעוררו אליו בעוד כמה ימים במציאות חדשה שבה אולי אין להם פרנסה, אין להם תעסוקה, ומביטים בעיניהם של בני המשפחה בחשש שלא יוכלו לשלם משכנתה, שכר דירה, שכר לימוד או חלילה וחס תרופות. הסופה הכלכלית שתפקוד אותנו לא תחוס על אף אחד. היא תזעזע את עולמם של עובדי ההייטק, של עובדי פסי הייצור, של עובדי מערכת החינוך, של מערכת הבריאות, של מערכת התקשורת ועובדי השירות הציבורי. היא תזעזע גם את עולמם של העצמאים, של ראשי החברות הגדולות ובעלי העסקים הקטנים.
אסור לנו להפקיר אותם, אסור לנו להפקיר אף אחד. אזרחי ישראל, לפני מספר ימים הגענו נתניהו ואני לסיכום הגון. בסיכום הזה הליכוד התפשר על חלק מרצונותיו, וכן, גם אנחנו התפשרנו על חלק מרצונותינו. סיכום שקובע חלוקה הוגנת של העומס האדיר הצפוי על ממשלת החירום, ושם את טובת המדינה לפני הצרכים האישיים והפוליטיים של כל אחד מהשותפים הפוטנציאליים. אני אומר לכם הערב בידיים נקיות, הגענו לסיכומים, אני מקווה ועומד על כך שנממש אותם לטובת אזרחי ישראל. אין לנו דרך אחרת, זהו צו השעה. מנהיג חזק נבחן ביכולת להוביל ולא להיגרר. מנהיג חזק יודע גם לעמוד מול אנשים במחנה שלו. נתניהו, הגענו לרגע האמת. אזרחי ישראל מצפים מאיתנו, כן משנינו, להגיע להכרעות קשות. הם מצפים שנחליט בשעת החירום ההיסטורית הזו שאנחנו נאמנים למדינה ולאזרחיה קודם כל ולפני הכל. חי ואחיותיי היקרים, למען מדינת ישראל הסכמתי לסכן את יחסיי הפוליטיים והתדמיתיים. עמדתי כקיר פלדה מול התקפות חסרות תקדים. הייתי בעבר תחת אש ומעבר לקווי האויב. כמו בשדה הקרב, גם בשדה הפוליטי, אני נחוש לפעול נוכח כל איום וקושי, כל עוד אני עושה את הדבר הנכון עבור עמי, עבור אזרחי ישראל. אני שלם עם עצמי, אני שלם עם החלטתי, אני בעיקר שלם עם האמונה העמוקה שטובת ישראל חייבת לעמוד לפני כל שיקול אחר. בכל מקרה ובכל תרחיש, אדאג לדמוקרטיה הישראלית ולהמשך תפקודה של כנסת ישראל. אני מקיים זאת בתפקידי כיושב ראש הכנסת, שחזרה לתפקד ותמשיך לתפקד, בדיוק כפי שהבטחתי. ישראל זקוקה לממשלת חירום לאומית, וישראל אכן לפני הכל. נתניהו, זה רגע האמת שלנו. זה או ממשלת חירום לאומית או חלילה בחירות רביעיות יקרות ומיותרות בשעת משבר. ההיסטוריה לא תסלח למי מאיתנו שיברח. ולסיום, ובעבירה מעט שונה, תודתי העמוקה נתונה לכל הגורמים המעורבים במאבק בקורונה, לממשלת ישראל, לאזרחי ישראל המקפידים לשתף פעולה עם הנחיות הנדרשות, ולכל הצוותים המעורבים בעניין הזה. נקווה כולנו לימים טובים יותר בהמשך. אם נהיה ביחד, הם אכן יגיעו. מועדים לשמחה. וואו, איזו דרמה, איזו הצהרה דרמטית. הדרמה היחידה שבזבז לנו את הזמן, לא שמענו שום דבר חדש. תסלח לי חבר הכנסת בני גנץ, יותר נכון יושב ראש הכנסת, היושב ראש הזמני של הכנסת, שמתחנן שנתניהו יעשה איתו אחדות, כי מי שהמנדט שלו כבר נגמר אוטוטו, ברור שכבר שום דבר לא יצא מזה, צריך לאיים במשהו. ואם אין לו עם מה לאיים, כנראה שהוא מבין שהוא בידיים של נתניהו. זה לא שגנץ הולך להקים עם נתניהו, או שואף להקים עם ראש הממשלה בנימין נתניהו, זה בנימין נתניהו, ראש הממשלה, שיחליט האם בא לו על גנץ או לא. פשוט כך. מה שכן, חברים יקרים, עוד לפני שאמרתי לכם ערב טוב, תודו, גנץ השתפר בדיבור, השתפר. כנראה, כאשר לא כותבים לו נאומים מראש, כנראה לפיד וחבריו, או לפיד ולפיד, יותר קל לו עם המילים שלו ולא עם המילים של אחרים. כך זה נראה. בכל מקרה, פוליטית, האיש הזה שרק אמר לפני כמה דקות שהוא הקים את הגוש הגדול ביותר, שזה גם זה שקר, או את המפלגה הגדולה ביותר, שנכון ליום גם זה שקר, גמור פוליטית, צריך לומר את האמת, מבחינת המחנה שלו. הוא יכול להיות או עם נתניהו או עם עצמו. כנראה שהוא יישאר עם עצמו.
האולפן הפתוח, אנחנו חברים, תוכנית כאן עד 11, תוכנית מעניינת עם השאלות שלכם מהבית, כרגיל מוזמנים, כבר עכשיו יש לכם את המספר על המסך, לשלוח הודעות, חברים, לא לחייג. אגב, עד לרגע זה מחייגים אלינו לאולפן מהתוכנית של אתמול כדי לעלות לשידור. זה נגמר, היה אתמול, היום לא. היום זה דברים אחרים. הלל ביטון רוזן, ערב טוב. ערב טוב, בועז, משהו. אתה היום שורף אולפנים. בסדר. שים מסתרים. כל הזה בצחוק, זה בסדר. לגמרי. שאלתי לרצון, ערב טוב לך. פרשן פוליטי שלנו ב-04-04, לא רק פוליטי, מצרפים אותך גם כאן אלינו, ברוך הבא. ערב טוב. יהיה מעניין איתו, חג שמח. עורך דין אילן ציון. שלום. דיברת לנו איזה שבוע וחצי, תשלם על זה אחר כך. פה זה בריביות, אתה יודע, למרות שעשו ריבית. אז חברים, מתגובות שלכם. אל תשכחו קודם כל כשאתם מגיבים הרבה אוזר הנדל, כי כל הסיפור שם, עזבו אתכם מכל הסיפורים מסביב. טוב, שמענו את גנץ, נפתח איתך דווקא שאלתיל, שמענו את גנץ. ניקח ככה, הקמתי את הכוח המשמעותי בעשור האחרון, כוח משמעותי ולא ראש ממשלה ולא הקים שום דבר, אז זה לא בדיוק נכון. לחבר שלוש מפלגות, זה כמו שהיינו מחברים עכשיו, גוש הכוח של נתניהו זה הכוח המשמעותי, גוש הימין שקם. קיבלתי אמון, מנדט וכו'. עוד מעט ניגע קצת יותר בדברים שהוא אומר, שמעת עכשיו את בני גנץ, שבעצם בא ואומר, אני מנסה להמשיך במגעים האלה. מה עומד מאחורי הדברים? נאמר כך, אנחנו ראינו שני נאומים. קודם ראינו את הנאום של בנימין נתניהו, מנהיג, פוליטי, נאום איכותי, נאום משכנע, נטול סיסמאות, רציני. למרות שהוא עסק בבריאות יותר. אבל עם רמזים פה ושם, כן. כן, אני אומר, אני אומר באופן כללי, אדם שעוסק, אדם שמדבר, אדם שמדבר ועושה, ולא מתנהל בסיסמאות. לעומת זאת, ראינו פה נאום מלא בסיסמאות. במילה אחת, פתטי. נאום פתטי. אתה רואה את הדברים, דרך אגב, ועוד מעט אנחנו ניקח את זה לכיוון המשפטי, אבל הוא אומר, נושא המשפטי לא נתפשר. אולי הוא לא יכול להתפשר. אני אומר לך, בוא. אתה יודע, ממד חמישי, יש פה הרבה דברים מסביב. אני אומר לך, בוא, אז אני לא הייתי, הייתי שמח בכלל ממה שקורה פה. אני מאוד מודאג ממה שקורה פה. קודם כל, אני מסתכל על הנאום של גנץ. אני בכלל, גנץ, האמת היא שגנץ לא מעניין אותי. גנץ למעשה הוא סוג של בובה. צריך להבין את זה. גנץ הוא בובה של המערכת המשפטית, כמו כל כחול לבן. מי שעומד מאחרי הגב של גנץ, זה ברק וחיות. זה צריך להבין. המערכת המשפטית. ואלה מדהיגים אותי, ומדהיגים אותי מאוד. כי הם מנהלים כרגע מסע מאוד מתוחכם ומאוד נרחב, כדי להדיח את נתניהו, וצריך להבין את זה. עכשיו, בוא, אני רוצה רגע להחזיר אותנו שנייה, דווקא לא לגנץ, אלא לנשיא המדינה, שהחליט להעביר את המנדט לכנסת. ואני חושב שזה הדבר שאנחנו צריכים רגע לדבר עליו ולהתעכב עליו. מדובר פה באירוע תקדימי וחמור מעין כמוהו. נשיא המדינה אמור היה, ללא ספק, להטיל את המנדט על נתניהו. אנחנו יודעים את זה. בבחירות הקודמות הוא הטיל ב-54 מנדטים על בני גנץ. הפעם ב-59 מנדטים הוא העביר את זה לכנסת. עכשיו, מה עומד מאחרי הדבר הזה? אז אני אומר לכם, וצריך להבין. אולי רק אני אכניס מילה אחת, כן. זה לא שהוא העביר לכנסת, הוא פשוט גנב את זה מנתניהו. זה נכון, אבל זה עוד הרבה יותר חמור ממה שאתה חושב. אני אנסה להסביר למה. אני ניסיתי להבין מה עומד מאחרי ההחלטה הזו, וזה די ברור לי. האמת היא שרובי ריבלין מת לבוא ולהגיד שהוא לא יכול להטיל את רכבת הממשלה לנתניהו בגלל כתבי האישום הפליליים. הוא בסך הכל לקח פסק זמן. הוא העביר את זה לכנסת, כי הוא יודע שאם נתניהו חס וחלילה יבוא לו עם 61 אנשים, עדיין צריך לחזור לרובי ריבלין שוב כדי לבקש הטלת מנדט על נתניהו. ואז רובי ריבלין מתכנן להערכתי לפנות, לבקש חוות דעת מהיועץ המשפטי לממשלה. אנחנו כולנו יודעים, כל הצופים יודעים מי זה היועץ המשפטי לממשלה, איזשהו עבד נרצע. כוכב קלטות. כוכב קלטות, זה האיש הזה, איש שקרן, איש שמרמה בחקירות, איש שמשנה גרסאות, זה מנדלבליט, צריך להגיד את האמת ולחזור עליה כל הזמן. כוכב קלטות מוסתרות, נקודה. בסדר, ואני אוסיף ואומר שהוא גם אבן נרצע של אדוני ובגד. צריך להבין, היועץ המשפטי לממשלה שאמור להיות דמות עצמאית, אוקיי? למעשה עובד אצל בית המשפט העליון, עושה את דברם באופן מוחלט, אוקיי? לכן, אם ריבלין, ולדעתי הכל מתוכנן כבר מראש, אם ריבלין פונה ליועץ המשפטי לממשלה ומבקש ממנו חוות דעת
האם באמת אפשר להטיל על נאשם מפלילים מהרכבת הממשלה? כמובן, חוות הדעת המוזמן הזאת תגיע ותגיד שאי אפשר. מה שיקרה אז, הנשיא יגיד שהוא לא יכול להטיל, יהיו עתירות לבגץ, בגץ אני כבר מודיע, כמובן יאשר את הדבר הזה, ולמעשה, מה שיקרה שריבלין יוציא את הרמונים מהשבור בגץ, ולמעשה יאפשר לחונטה הפוסט-ציונית שאנחנו מכירים אותה ומדברים עליה כל הזמן, לגנוב, רגע, שנייה, לגנוב מאיתנו את זכות הבחירה, לא זה כל העניין פה. הם מנסים לגנוב לעם את זכות הבחירה. זה בכלל לא על נתניהו, עם צריך להבין. זה העם מול בגץ. הם כל הזמן מנסים לקחת את הזכות הזו, והם עושים את זה בהתקפה כרגע ממספר חזיתות. הנשיא זה החזית המושלמת. מה שרציתי לומר רק שבהחלטה של בגץ, רק לפני, רק אתמול, מתי זה הייתה? כן, אתמול ההחלטה של בגץ, נכון, עם לדחות את העתירה, אבל בין השורות, זה לא המועד. זאת אומרת שהגיע המועד, אנחנו נטפל בעניין. אני קראתי את השורות האלה היטב, תקשיב, אני הזדעזעתי. יש שופט שקוראים לו שופט שטיין, מינוי של הילד שקד. אני נדמתי. כותב השופט שטיין, לדעתי פשוט מביש, כותב שמדובר בשאלות מאוד חשובות, מעמיקות, האם שם מפלילים יכול בית? שאלתי להטיל עליו הרכבת ממשלה, סליחה אדוני היקר, השופט שטיין, האם אתה מבין שהנושאים האלה הם בפירוש מחוץ לסמכות של בית של בגץ? מה, זה לא ברור? איך בכלל אתה יכול לכתוב דבר כזה? אני רואה בהחלטה הזו ממש הכנה לקראת ההחלטה שנתניהו לא יוכל לקבל מינוי, ודרך אגב אני אומר לך בועז, ההחלטה הזו בעניין של אדלשטיין להערכתי, זה היה ניסוי כלים לקראת ההדחה של נתניהו. עכשיו אני רוצה פה להגיד משהו ושני דברים, כן, אם תאפשר לי בקצרה. אני רוצה רגע לדבר שנייה על נשיא המדינה. נשיא המדינה, בעקבות המעשה שלו, אני סבור, ואני יכול להגיד לך שאני יצאתי היום בקריאה כזו, אני נדהמתי מהתגובה בשטח. נשיא המדינה, עם כל הכבוד, לא יכול להמשיך בתפקיד שלו אחרי המעשה שהוא עשה. הוא פשוט לא יכול, הוא חייב להתפטר. אני כבר קורא לכולם להפסיק לנסות לנהל מסע ומתנים נושא. טוב, אנחנו נגע בזה אחר כך, יש גם עתירה, זה נושא בפני עצמו, כולם מדברים גם על העתירה. אנחנו רגע, עלה, לפני שנעבור אליך, אנחנו צריכים לצאת להפסקה קלה, אחריה גם נביא התייחסות של לפיד הלא רלוונטי למה שאומר גנץ, זה מעניין, וגם עדכון משרד הבריאות, כל זה מיד אחרי ההפסקה. האולפן הפתוח חזרנו. טוב, נעדכן אתכם קודם כל חברים, 116 מאזרחי ישראל נפטרו ממחלת הקורונה, נפטרו, לא כמו שכותבים בכל מיני מקומות, ראיתי היום את מקו, על הרב, הרב בקשי דורון, זכר צדיק לברכה, מת, ועל מחבל, נפטר. מדהים, שנפטר זה בכלל ליהודים, נפטר מעול מצוות, אבל בשביל הדבר החמוץ הזה הם יעשו את זה. טוב, ו-11,586 שהובחנו עד עכשיו כחולי קורונה בישראל, זה משרד הבריאות שמעדכן כרגע, זה עדיין אומר שהסיפור הזה ממצב אותנו, שם אותנו תחתית הטבלה. כן, שם אותנו כמובן בתחתית הטבלה, גם לפי כל הגרפים שמוציאים, גם המועצה לביטחון לאומי, וגם משרד הבריאות, אנחנו באמת, כל מה שדיברנו על להשטיח את העקומה, גם יש מקומות מסוימים שאפילו העקומה נמצאת בירידה. עכשיו, בעדכון האחרון, יש 0% גדילה בחולים הקשים ובמונשמים. זו בשורה חיובית. זינוק במחלימים, אנחנו עוד בעזרת השם, להחלטי כבר מחר, יהיו 2,000 מחלימים מקורונה, שזה באמת בשורות מעודדות, אבל חשוב לסייג את זה, ואני אמרתי את זה גם מוקדם יותר וגם שוב עכשיו. כל מי שחושב שמאחרינו הקורונה, טועה. בספרד היו אופטימיים, יצאו מהבתים, שחררו אנשים, כי היה באמת לחץ שדומה למה שיש כאן, שאנשים רצו לחזור ללמוד ולעבוד, וכולנו יודעים איך נגמר הגל השני שם, הם עומדים אוטוטו להיות עם יותר מתים ממה שיש למדינת ישראל, בכל מערכות ישראל, חס וחלילה, חס ושלום, אסור להיות שעננים בסוגיית הקורונה הזאת. כן, אסור להיות שעננים, אני אחזור אותך קצת לפוליטיקה, אבל בואו קצת לתגובות, כותב יזהר משקיף. واحد مشكيف ام تجوبه كل كخ اروكه انا كخ خلق كتان مع الدواريم شتا كاتب كي زي اروح مؤد אבל بجدول هو كاتب ش بوز سينا ولخلوخيم شاني مفيت نحن كان وصريخ كذا تخوت وبيبي لو الهوكيم ولجم لو يسلخوا له وخوله وخوله אבל بين الشهر انت كاتب كخ وانا خاب لجيب لك ادلق كذا على تجوبتك اروكه ولا ترى شاني متخس אגב, גם לכתבים כמוך, הוא כותב אליי, יש חלק במסע ומתן וטובת המדינה. הדיבורים האלה שלך נשמעים בסוף לפוליטיקאים. במקום לדבר בערכה ופיוס, אתה גורם לאנשים להתרחק ולשבור. וואלה, אם יהיו בחירות רביעיות, גם אני וגם עוד הרבה כמוני לא ישכחו לנתניהו ולכל אלה, ולאלה שדחפו לשם. כמו סליחה, אבל מה שאתה עושה.
א', אני דוחף כל הזמן לבחירות רביעיות, אני אומר את זה בקול גדול, ואני ממשיך ואומר את זה, שנאה, פילוגים, אנחנו, לא גנץ, נזכיר לך את הקמפיין של גנץ, את יאיר לפיד, שותפך, או שותפו, סליחה, של גנץ עם החרדים, שלטים, ממשלה חילונית, זה לא גזענות, זה לא הסתה, אתה רוצה עוד דוגמאות מגנץ? ואותו אחד שאמר שישראל לפני הכל, ולא ניתן לשחיתות ולא נשתף את הפעולה לעולם, ורץ איתה? אבל בוא נעבור רק לשורה התחתונה. אם לך מתאים, ואני לא יודע אם מתאים לך או לא, אבל לפי הסגנון כאן כן, כאלה שתמכו בטרור, והם תמכו בהם ורצו איתם יחד, וניסו איתם להקים ממשלה יחד, ניסו, אמא שלה ניסו. אפילו הוציאו לתקשורת תמונה על המגעים האלה. אבל כל הדברים האלה, שמענו גם את איך אותו אחד שתומך יחד עם חבריו בטרור, אחמד טיבי, אומר שהארץ הזאת היא שלו. אם אנשים כאלה שהלכו עם יזבק יחד, אל מול עיניהם הדומעות והבוכות של הורים שקולים, ראינו אותם כאן באולפן וראינו אותם בהפגנות, בוכים! בוכים עם דמעות על זה שיש בישראל כאלה שהיו בצבא רמטכ"לים ומסוגלים לשבת עם תומכי טרור ומנהלים איתם שיח. אם את אלה אתה רוצה בממשלה, זכותך. אני לא, ואני אגלה לך סוד קטן. רוב העם היהודי שהצביע, 70% מהיהודים שהצביעו בתוך הגוש הזה, שעכשיו זה כבר 59, אבל נגיד 58 עוד קודם, לא מעוניינים בממשלה כזאת, הם מעוניינים בממשלת ימין. ואם יש מישהו שאפשר לבוא אליו בתלונות ברגע הזה, לא ליברמן שהוא כבר פסה, שהוא הרס אותנו שנה שלמה, ודפק את כל המערך הזה ואת כל המערכת, אלא שניים, אוזר והנדל, מתוך המפלגה שאתה אומר ששם הראש שלה יצא גבר, הוא לא יצא גבר, הוא פשוט גמור פוליטית, הוא ראה כבר פתאום את הליכוד עולה מעליו, אז הוא מחליט לרדת קצת למטה. לא ככה, אלל? כן, חד משמעית. אתה יכול לחלוק עליהם, אתה רוצה? לא, אני גם אסביר למה אני לא חולק עליך. ברגע שאני יצאתי ופגשתי את המשפחות השכולות, וראיתי את חמת זעמם, והבנתי כמה המהלך ללכת עם אותם אנשים שתומכים ברוצחי הקיריהם ומהללים לעתים את רוצחי הקיריהם, כמה זה לחטט בפצע הכואב. טוב, אני רק אקריא לכם את התגובה הראשונה של ראש הממשלה בנימין נתניהו לדברים האלה של בני גנץ, לנאום הדי חלול הזה שלא שמענו בו שום דבר חדש. המתנו לאיזה איום, הצהרה דרמטית, דרמטית היא לא הייתה, יכל להוציא פוסט, זה בדיוק אותו דבר. אמר כך, בני, ראש הממשלה אומר כך, בני, אני מחכה לך במעון ראש הממשלה בירושלים, בוא ניפגש ונחתום עוד הערב על הקמת ממשלת חירום לאומית, שתציל חיים ותפעל למען אזרחי ישראל. עכשיו, אם מי שלא מבין את הדברים, גם מצד ראש הממשלה, או בעיקר מצד ראש הממשלה, אין מצב שזה יקרה, גם אם גנץ יגיע, כי ראש הממשלה היום לא יוותר על הנושא המשפטי, לא המשפטי שלו, לא, אל תתבלבלו. על הוועדה למינוי שופטים, על הדברים האלה מסביב, גם כי הוא לא רוצה, ובית, כי גם בגוש הימין לא יוותרו לו. צריך לשים את הדברים על השולחן, זה לא יקרה, חברים, זה לא יקרה. אז מה ששמעתם הערב בנאום של גנץ, זה דבר אחד. נאום, סיום האפשרות שתקום כאן ממשלת... אני רוצה להתייחס לנאום של גנץ, כי הוא אמר שם משפט אחד שמאוד מאוד תופס אותי, ממליץ שאף אחד לא ינסה אותי. אז באמת, עם כל הכבוד ליושב ראש כחול לבן, ליושב ראש הכנסת הנוכחי, שאף אחד לא ינסה אותו. על מי אתה מדבר? על עם ישראל, המערכת הפוליטית, שאתה משגר איום כזה, במסגרת הצהרה שאתה אומר, הצהרה דרמטית. איזה כלים נשארו לך בארסנל, על מנת להפעיל פה איזשהו מנוף לחץ, ובטח איזשהו מנוף איומי. בעוד כשעתיים וחצי פוקע המנדט שקיבלת. נשיא ריבלין, נשיא מדינת ישראל, לא פועל ביושרה, כי לפי איך שהוא פעל במועד ב', הוא צריך להחזיר את המנדט, עכשיו לתת את האופציה לבנימין נתניהו. הוא אמר שיושב ראש המפלגה הגדולה במועד ב' צריך לקבל את ההזדמנות, עכשיו הוא לא נותן לבנימין נתניהו. אבל באמת זה סמנטיקה. בזמן שיש, ב-21 ימים, אני כן סבור ובטוח שבנימין נתניהו יצליח להקים ממשלה לולא בנימין גנץ, למרות כל מה שנאמר הערב. וכשבני גנץ בא ואומר, נתניהו לא הצליח להקים ממשלה, האם אתה הצלחת להקים ממשלה? התשובה היא לא. אתה היית רחוק שנות אור. נתניהו היה רחוק פעם אחת מנדט אחד במועד א', במועד ב' הרחוק שישה. הוא גם לא רחוק שנות אור, הוא לא יכול להקים. הוא לא רחוק כלום. אין שום קונסטלציה של הקום של עצמו. ולכן, מה שאמר ליברמן, וזה אולי המשפט היחיד שאני מסכים איתו בשנה האחרונה, בני גנץ פוליטית, זל.
כן, לפני ששאלתי לה, אני פונה אליך, אני רק יש לי איזה רעיון והצעה. אני גם אעשה את זה היום. אני מציע לכם, חברים, תנצלו את הרשת החברתית, תעלו שלטים, רוצים בחירות מספר 4. תעלו שלטים. עכשיו, למה זה יגרום? זה יגרום לשני הליצנים, האוזר והנדל, להבין שאם רואים את כל מה שקורה וזה עלול להשפיע על ראש הממשלה ולמשוך לשם, יש להם ברירה, או להתחבר, או בבחירות 4 להיעלם מהמפה הפוליטית. אף אחד כבר לא יתחבר איתם, גם אם יצרפו אליהם 2-3 אנשים, זו מפלגה שלא תעבור את אחוז החסימה, איך שלא תסתכלו על זה, גמורים פוליטית, האפשרות היחידה שלהם זה להצטרף עכשיו. תעלו שלטים חברים, רוצים בחירות 4, אתם רק תעזרו לקרב או בחירות מס 4, או ממשלת ימין. זה מה שהרוב רוצה, הרוב לא רוצה שום דבר אחר, שלא ימכרו לכם לוקשים. אתה שומע את הדברים, אתה רואה את הדברים. בועז, בעניין הזה של יועז הנדל, ואני קצת חולק עליך, אני חושב שלא לא כדאי ללחוץ עליהם, כי ככל שילחצו עליהם בפומבי, זה ייצר אצלם איזושהי תגובת נגד אנטי, להראות שהם, הנה, אנחנו עומדים בזה. לכן הייתי ממליץ שזה לתת להם לבד להתבשל. אני מאמין שבסופו יש סיכוי. אין לך את הזמן הזה היום לבשל, ואנחנו, אין 21 יום, יש חגים וזמנים לססון בדרך. זה לא 21 יום, אני גם מעריך, יש לי תחושה כזאת שברגע האמת הם ייכנסו על איזה טייטל של ריבונות, ימציאו איזה משהו. אני חייב להגיד פה משהו, וככל שחושבים על זה, הרי בסופו של דבר הם באים ואומרים, אנחנו רוצים אחדות, אנחנו רוצים זה, אבל אנחנו רוצים כן את הקווים של הימין בגדול. אני לא מדבר עכשיו על העניין המשפטי, אלא ריבונות ודברים כאלה. כשאנחנו יודעים שגנץ לא בקטע, למה? לא בגללו, בגץ יושב לו על הראש, הוא לא יתעסק איתם. חבר'ה, בואו, כל הדברים האלה של בגץ וריבונות וכל מיני דברים שצריכים לעבור את המערכות, מערכות השמאל שלא אוהבות את זה. אז אם אתם כל כך חכמים, תחברו עכשיו לממשלת ימין, תחברו, עם קווי יסוד שאתם מוכנים לחבור לממשלת הימין הזאת, תחברו, יהיו 61 ותבואו אתם, האוזר והנדל כשרים, כי אתם בטוח תהיו שרים בכירים, ותגידו, עכשיו אנחנו קוראים לכחול לבן להצטרף על מי, על דעתנו, על סמך קווי יסוד שלנו. בואו תעשו את זה. הם לא עושים את זה, הם משחקים משחק אישי. נגד נתניהו, אותה פרשת אשל והסיפור והצילומים, ועזבו את זה עכשיו. מי אז שעזבו, הלכו, פותרו, לא משנה הדברים, יחד עם לוקר, כל הסיפור שהיה אז מלשכת ראש הממשלה, מאז סינה אישית, סטייל ליברמן, כל אחד בסיפור אחר, אלה הסונים הכי גדולים של נתניהו. אז או שאתם בעד המדינה, או שאתם בעד עצמכם. עכשיו, אם אתם בעד עצמכם, תגידו, אז בטח שנלחוץ עליהם, צריך ללחוץ על כולם, רק ללחוץ על נתניהו כל היום. אני חושב שצריך ללחוץ עליהם, אבל אני רק אומר שיש, דווקא מהם יש איזשהו פוטנציאל, אני מאמין שבאיזשהו מקום כן יכול משהו להסתדר, אבל רק צריך לדעת לעשות את זה בצורה עדינה. ככה אני חושב, אבל ברשותך אני רוצה לחזור משהו לגבי המגיב, משהו של שנאה והסתה, משהו כללי ועקרוני, שמאוד חשוב לי שהציבור ידע. שימו לב שאותם אנשים שהם המסיתים הראשיים, הם שעושים את ההסתה והשנאה הכי גדולה, גם הם שמאשימים כל הזמן את בנימין נתניהו ואת הימין בהסתה. שימו לב, זה כל כך בולט. בעוד שבימין הרבה הרבה פחות הסתיים בכלל, אותם אנשים בשמאל שמסיתים כל הזמן נגד נתניהו, הם שמאשימים את הימין ואת נתניהו. זה לא רק נתניהו, והסתה, זה גם נגד המגזר החרדי ועוד דברים. ועל זה נאמר הסתה, כל כן. הפוסל במומו פוסל. זה שהציבור כן. כדאי שישים לב. כן. אני שוב, אני חייב לומר שאני קצת רואה את זה אחרת מכם. אני חושב שאתם כל הזמן מסתכלים פה על גנץ. לא צריך להסתכל על כחול לבן, כחול לבן זה סתם כסות, רבותיי, למשהו הרבה יותר גדול. אני רואה הפיכה, זה מה שאני רואה. אני רואה הפיכה שמבוצעת כרגע על ידי בית המשפט, בשיתוף פעולה עם הנשיא, כנגד הרשות המבצעת. אני לא מתבלבל במילים שלי ותקשיבו להם טוב. מה שקורה כרגע, יש ניסיון להדיח את נתניהו באמצעות החוק הזה. עכשיו, נתניהו צריך להבין, זה לא העניין פה בכלל. כל המטרה של בית המשפט לא רואה בכלל את נתניהו מול העיניים, הוא רואה את עם ישראל ואת זכות הבחירה שלו, אני שוב חוזר, וזו המטרה, לבוא ולקחת אותה ולגזול אותה, באמצעות, בהתחלה זה היה באמצעות החוק שגנץ רצה להעביר, אחר כך זה עכשיו באמצעות הנשיא, ואחר כך זה באמצעות העתירות האלה שמנסים להעביר אותם. אני קראתי את החלטות של בית המשפט העליון, ועכשיו אני רוצה לומר משהו ומשהו מאוד חשוב, ואני רוצה לומר את זה לשופטי בית המשפט העליון, ולנצל את ההזדמנות הזו. אני לא חושב, אני אגב אומר שאני מאוד מחובר לשטח, ואני רואה דברים שהם לא רואים שם במגדל השן. אני רוצה להגיד
הכעס והזעם הציבורי כלפי כל מה שקורה פה, כלפי בית המשפט העליון, כלפי מה שהנשיא עושה, הוא פשוט זעם אדיר. ואני כבר אומר שאם הדבר הזה יימשך, אם התהליך הזה יימשך, יהיה קשה מאוד לצור את הזעם הציבורי הזה. אני מציע מאוד לשופטים לשים לב למה שהם עושים. אסור לדון בכלל בעתירות המחוצפות האלה. זה שמישהו בכלל הגיש עתירה בניסיון להדיח את ראש הממשלה, כשחוק יסוד הממשלה, חוק יסוד הממשלה כן. קובע שראש ממשלה יכול לכהן עד לפסק דין סופי וחלוט, זה פשוט מזעזע. עכשיו אני רוצה להעביר עוד נקודה. יש פה איזשהו שקר שרץ, שמריץ אותו אהרון ברק מימים ימים, אבל אני רוצה רגע לדבר עליו. יש את השקר הזה, שבימין משום מה חוזרים עליו, שכאילו כל החלטה של בית המשפט היא קדושה. אז רבותיי, אין דבר כזה רשות שאין לה גבולות, אין דבר כזה שרשות מסוים יכולה לקבל כל החלטה שהיא רוצה. בוא נבין מה בעצם בית המשפט העליון אומר. בית המשפט אומר, תקשיבו, אני הולך מחר בבוקר לרמוס את חוק יסוד הממשלה, ואוי לכם לא תקיימו את מה שאני אומר. אני רוצה להזכיר, בועז, אמירה מ-2015. אמירה לא מקרית של אהרון ברק, שבו הוא מאיים על הרשות, על הממשלה, על ראש הרשות המבצעת, על ראש הממשלה, שאם הוא יעז באיזה יום מן הימים לא לקיים החלטה של בגץ, הוא מצפה מצהל לשלוח לו טנקים. עכשיו צריך להבין משהו, זה חמור בצורה בלתי רגילה. אנחנו בתוך העם דורשים מכוחות הביטחון בשום אופן לא להתערב. הוא גם מנהל את הצבא כבר. כן, ודאי. לא להתערב באימות בין הרשות השופטת לרשות המבצעת. אני אומר לך, זה הפעם הראשונה לדעתי בהיסטוריה האנושית, שאיזושהי רשות שופטת מאיימת בשימוש בצבא נגד הרשות המבצעת. טוב, אוקיי? אנחנו נמשיך אחר כך. הפסקה קלה, אנחנו נצא עכשיו ומיד מיד נשוב. האולפן הפתוח, חזרנו, חברים, מזכיר לכם ששעה נוספת, עד 11 אנחנו כאן. תוכנית של שעתיים, פחות גנץ. גנץ לקח לנו כמה? דיבר איזה 10 דקות, לא? כן. כן, זה... איך. יש פרומטר עם מקום ל-10? יש, או 3. כן, טוב, זהבה גולן כותבת, גנץ רומז לשמירה על מערכת החוק, ורומז בזה על הפגיעה בה מימין. וזה מעניין, ו... אני מסכים איתך, זהבה, בדברים שהוא אומר. הוא אומר בעצם, עכשיו, מה שאנחנו בעצם שומעים, אם אני לוקח את הדברים של זהבה שאומרת שגנץ רומז לשמירה על מערכת החוק, ובזה הוא רומז על פגיעה במצד נתניהו. אבל בכל זאת הוא רוצה לשתף איתו פעולה. אז איך אתה הולך לשתף פעולה עם מי שמושחת, עם מי שהוא מסית, עם מי שאסור לו דקה להיות בדברים האלה? ונוסיף עוד דבר שהוא אמר, וזה דווקא המשפט שאני... לקחתי מכל הדברים, שמעתי, ראיתי את כולם ככה, מה מצטטים מגנץ, אני לקחתי דווקא משפט אחד. הוא אמר ככה, לנתניהו אין יכולת לפעול לבד, הוא זקוק לי, לגנץ, לנהל את המשבר. אני לא רואה שנתניהו משתמש בו במשבר בכלל, שהוא זקוק לו. לא. חי קצת בסרט. אכן כן, אמרנו הרבה סיסמאות, הרבה דיבורים, הרבה מלל, אבל ממש לא משכנע. ממש ממש לא משכנע. אבל... הנושא של זהבה, שהיא אומרת, פגיעה, זאת אומרת... זה נושא שאני חושב שכדאי שנדוש בו עוד רבות. אני הייתי מסכם את הנושא הזה של כל המאבק הזה במערכת המשפט, הייתי אומר שהגיע הזמן לשטח את העקומת מערכת המשפט. לקחת מושג בריאותי עכשיו לשם, כן. הגיע הזמן לשים את הדברים על השולחן, וזהו זה. לומר את הדברים כהווייתם. מערכת המשפט הורסת את הדמוקרטיה. לא נתניהו הורס את הדמוקרטיה, לא הימין הורס את הדמוקרטיה. מערכת המשפט היא שהורסת את הדמוקרטיה. ואת זה צריך לומר ברור, צלול, ושכולם לא יהססו, כן, בעניין הזה, לומר את מה שיש לומר. ואת זה צריך לומר פעם אחר פעם. אני אשמח להתייחס לדברים שלו. אני חושב שאני כמובן לא מתומכי המערכת המשפטית בישראל. אני חושב שמשפט כמו המערכת המשפטית במדינת ישראל הורס את הדמוקרטיה, לדעתי הוא קצת מוגזם. בסופו של דבר יש הרבה... הוא מוגזם, אתה יודע איפה? שומרים את זה קצת. הורסת את הדמוקרטיה לחלוטין. אין דמוקרטיה פה. אין דמוקרטיה. איזה דמוקרטיה יש, שלל? למה אתה חושב שזה מוגזם? מה, איפה, מה? אין בעיה. אני חושב באמת שיש הרבה... אתה רגוע היום. לא, לא. יש הרבה ליקויים. אני אסביר. יש הרבה מאוד ליקויים.
ועדת השתיים שקיימת בבית המשפט העליון זה אחד הביזיונות הגדולים. זה ששופטים ממנים שופטים במדינת ישראל, זה קורה רק באיראן, אחד הביזיונות הגדולים. אין ויכוח. הכריחו אותך להחליף את יושב ראש הכנסת. אני אגיד. זה פגיעה חמושה בדמוקרטיה. רגע, שנייה. הכוח בסופו של דבר נמצא בכנסת. אנחנו צריכים להיות הוגנים ולהגיד, 11 שנים ישבנו בשלטון, לא ממשלת מעבר ולא נעליים, ולא טיפלו, וזאת הנקודה שלי. זאת הנקודה שלי, שמערכת המשפט במסגרת מה שנתנו לה לעשות, היא עושה. נתנו לה 72 שנים להחליט מה קורה פה. מה זאת אומרת במסגרת מה? היא מתעסקת בדברים שלא נתנו לה. בוא, אז למה לא שינינו? חוק יסוד, ממתי בארץ יכול להתערב? ממש. למה? לא צריך לשנות היה. למה כנסת ישראל, לרבות בנימין נתניהו וממשלת הימין, במשך 11 שנים לא טיפלו בדבר הזה שקוראים לו הרעה החולה, המערכת המשפטית הישראלית. זה היה בידיים שלנו רגע, שנייה, גם לפני שאתה... דבר ששוב פעם, אני רגע רוצה להגיד משפט, אתה בעצם בא וטוען שלמעשה יש כאן איזשהו ניסיון להפיכה שלטונית באמצעות החוק, שאתה אומר שבעצם רוצים לחוקק חוק נגד נתניהו. אם הם היו יכולים לעשות את זה, הם היו עושים את זה מזמן, מזמן. הסיבה היחידה שהם לא עושים את זה, כי אין להם רוב לעשות החלטה כזאת. לא האוזר, לא הנדל, לא חילי טרופר. החלטה של מה? של לחוקק חוק כנגד נתניהו. בוודאי שהם יכולים. אם גנץ היה יכול לעשות את זה, הוא היה עושה את זה מזמן. למה הוא לא עושה את זה? כי הוא מרחם עליו? למה הוא לא עושה את זה? כי הוא לא יכול להקים ממשלה גם בלי זה, לא בלי זה, הוא לא יכול. כי הוא יודע שהבחירות הבאות יהיה 40, מעל 40 מנדטים לליכוד, ו-61 יטיסו אותו מכאן. אין לו רוב לחוק את זה בשום צורה. אין לו רוב. אני אשמח לענות לך, ואני חושב, תסלח לי מאוד, אבל אני לא חושב שאתה מבין בכלל את המצב, עם כל הכבוד. אנחנו נמצאים בסיטואציה מאוד מאוד חמורה. קודם כל, ישראלי בכלל, בוא נתחיל עם זה, היא בכלל לא דמוקרטיה. זה שאתם נוסעים לחוץ לארץ, בוא אני אפתיע אותך, גם באיראן נוסעים לחוץ לארץ. פגשתי הרבה איראנים בחול. ישראל היא דיקטטורה, תקשיב טוב, היא דיקטטורה שיפוטית, וראש הממשלה האמיתי זה בכלל לא נתניהו. ראש הממשלה האמיתי זה היועץ המשפטי לממשלה. הם בנו פה שלטון של קומיסרים, שמי שקובע פה כל דבר, מאלף עטב, זה היועץ המשפטי לממשלה. נתניהו הוא פשוט גיבור שמצליח לשרוד, תסלח לי, ואיכשהו עם כל החבלים ששמים עליו, גאון, מצליח, גאון, ומצליח לשרוד. זה נכון, אני מסכים לחלוטין ואני מסיר בפניו את הכובע. אבל הוא לא יכול לנהל את המדינה, הוא מנסה לנהל אותה. עכשיו, שים לב, אותו יועץ משפטי לממשלה נשלט על ידי בגץ. בגץ שולט ללא משטרין, ובגץ, אגב, נשלט על ידי אדם שקוראים לו אהרון ברק. גורו של קאט, תקשיב, שופטי בגץ עצמם מעריצים את ברק כאילו הוא גורו של איזשהו קאט. לא מבינים מה האיש הזה עושה, לא מכירים מי את האיש הזה, לא יודעים מי זה האיש הזה. לא מתעסקים עם האיש הזה. ולא מתעסקים עם האיש הזה, ואני אגיד לך מי זה האיש הזה. האיש הזה זה מישהו שאף אחד מאיתנו לא יודע מי הוא. אבל זה מישהו שרוצה להציף את המדינה שלנו במאות אלפי מוסלמים. וזה הדבר שהם מכוונים אליו כל הזמן. איך אתה חושב שיש פה מסתננים בארץ ולא יוצאים פה? מי הכניס אותם לפה? מי עושה איחוד משפחות? זה בגץ וזה ברק. אוקיי? לכן, שכח מזה. אנחנו נמצאים במצב מאוד מאוד חמור, ויש כרגע ניסיון לסגור את ההפיכה הזו באופן סופי, ולקחת מאיתנו את השלטון. האפשרות היחידה, אגב, זה 61, גם אז בגץ עוד יכול להתערב, אבל 61 של הימין, שיעשו סוף לשליטה המטורפת הזאת. תשמעו, אני אגיד לכם את זה גם בצורה מאוד פשוטה. בואו נחזור רגע לקלטות של מנדלבליט, בסדר? מדינה דמוקרטית, אמיתית, הקלטות האלה היו מובאות בפני ועדת האיתור. נכון. במידה דמוקרטית אמיתית, הוא היה מסיר את המועמדות שלו, כי הוא היה יודע מראש שהוא לא יעבור, אין לו סיכוי לעבור. זה מזעזע. אבל מה קורה כשהשליטים הם אהרון ברק וחבריו? כנס, חביבי, לא נבדוק אותך, לא נתעסק בזה, אגידו מילה שתיים ויישתן, מי סופר אותו? ברור. תתקדם, זה מה שקורה פה. צוחקים על כולנו. אני שומע את בנט לפני שבוע מתראיין באחד הערוצים, ואומר, יש לנו אפליקציה מיוחד ש-8200 ייצר אותה, אנחנו יכולים היום לטפל בעניין של הקורונה, אנחנו ממתינים לבדיקה של היועמ"ש, האם זה אפשרי? מי זה פקק את היועץ הזה שאנחנו ממתינים לו? בוא, אז אני חייב להגיב לך. צריך לשנות פה את הכל, כולל להעביר חוק. החוק הראשון שצריך לעבור פה עוד לפני בגץ, כי בגץ זה קצת ייקח זמן. החוק הראשון שצריך לעבור פה עם 61, זה אפשרות להחליף מיידית יועמ"ש, כשהוא לא מתאים לתפיסה של הממשלה. כי הוא צריך להיות היועץ המשפטי, זו משרת אמון. צריך להבין, זה לא מת, זה משרת אמון. בוא, אז מה שאתה תמיד אומר, אני עכשיו אגיד לך שוב ואזכיר לך. הוא יועץ, תפקידו לייעץ. כמו שאמיר אוחנה, והורדנו בפניו את הכובע, אמר, שמעתי דעתך, אני חושב אחרת, אני עושה אחרת, תפקידך להיות יועץ. גם פה בנט יכול להגיד לו, תודה רבה, אני נמצא בממשלה. בטח שהוא יכול. ודאי שהוא לא יכול. בטח שהוא יכול. אתה לא מכיר את החוק, סליחה. לא יכול, לא יכול. מה פתאום? למרות שאם עושים לו את זה כוחנית, קודם כל, מבחינה חוקית הוא יכול.
מי יכול? הם חוששים, הם חוששים לעשות צעדים שבג"ץ יעצור אותם אחר. לא. הם מבינים. לא. אני אתן לך דוגמה. אני אתן לך דוגמה איך אפשר. אוקיי, בבקשה. אני אתן לך דוגמה, בוא, אני אתן לך דוגמה. לא, מבואות יריחו. בא והודיע היועמ"ש, אתם לא יכולים לאשר את המקום הזה כשוב. לא מזמן, נכון? כמה חודשים. אתם לא יכולים. עשו לו על היום, אדוני, נעשה לך על הראש. מה זה אנחנו לא יכולים? אתה, ביקשנו לך לייעץ? בדיוק. עשו לו על הראש. פתאום שעה אחרי הם הוציאו דה, אחרי בחינה מחודשת, אפשר. בדיוק. צריך ללכת לו על הראש, ולא לחשוש, לעשות מעשה אוחנה, להחזיר לו במכתבים. כשאוחנה, אני אתן לכם שני דברים, שני דברים. אחד, כשאני ישבתי פה יום-יום על נושא קלטות מנדלבליט, כן? השקרן הזה בחקירות שלו, זה ששינה גרסאות בחקירות שלו, כמעט 4-5 חודשים לא שמענו ממנו מילה, הוא נכנס לקופסה, הוא לא הבין מה קורה איתו. כל הדדי, הנושא שלו היה בבית המשפט, כל הנושא שלו היה בבגץ, הנושא של הקלטות, שהמתנו לאישור, מנדלבליט נסחר נס מתחת לשולחן, לא שמענו ממנו, תראו לי אם הוא דיבר, כי הוא מדבר כל יום, כל יום נעלם, לא רעיונות, לא כלום, נעלם, פחד על הצורה שלו, פחד, פחד, ממש. כשבאו ושמו את הדברים על השולחן, זה, כשאוחנה עשה לו אותו דבר עם המכתבים, שתק, כמה ימים. אבל בוא, אז עניין לך. ראה את הוצאות הבחירות, ראה שנתניהו שוב תקוע, התחיל לברבר עוד פעם. זה כל הסיפור. אז אני רוצה להסביר משהו גם לך, כי אני רואה שגם אתה לא מכיר, אוקיי? היועץ המשפטי, וגם אתה, היועץ המשפטי לממשלה הוא לא יועץ בכלל. לפי פסיקה של בית המשפט העליון, לפי פסיקה של בית המשפט העליון של זמיר, יש אחד שקוראים לו יצחק זמיר, איש הקרנות אגב, קרן וקסנר, הקרן החדשה, היה שופט עליון ושותפו של ברק למהפכה השיפוטית. הם העבירו איזשהו פסיקה שבעצם העלתה את המעמד של היועץ המשפטי לממשלה למעמד של מעל, בעצם מעמד של מי שקובע. Mm-hmm. חוות הדעת שלו מחייבת את הממשלה. לכן המצב היום בישראל בכלל, שהיועץ המשפטי לממשלה הוא במדרג יותר גבוה מהשר או מראש הממשלה. Mm-hmm. תבין, אי אפשר להמיר את פיו. עכשיו, אם אתה תנסה להמרות את פיו, סליחה, מה שיקרה, הוא כמובן יגיד, אני מתנגד, ואני גם לא אגן עליך בבגץ. אבל נראיתי לך דוגמאות שאפשר לעשות. זה במקרה, הוא הסכים במקרה משבח. היה עוד מקרה לא מזמן. אבל לא, אז אני אומר, תקשיב, החוק שצריך לעבור, זה צריך קודם כל להפוך בחזרה את היועצים המשפטיים ליועצים. זה החוק הראשון. החוק הזה יוכל לעבור, כמובן, רק אחרי שאנחנו נתקדם ונקבל לחץ ציבורי אדיר ונוכל לעשות אותו. אבל אז צריך לחסל, לרסק את כל שלטון היועצים המשפטיים האלה. צריך להפסיק עם זה, אוקיי? דרך זה נוכל בעצם להשתחרר מהשליטה הזו של בגץ, השליטה שחונקת אותנו, אוקיי? זה לגבי מה שאמרת. כן, אני רק חייב פה להגיב לאיריס לוי שכותבת, אם מנדלבליט סותם את הפה, אז בוא, אז הגיע הזמן שוב בקשה לפתוח את הקלטות את הציבור. מנדלבליט שוב יסתום את הפה. אני אגלה לך. בלי קשר לזה שהוא יסתום או לא, יש תוכנית בעניין הזה לפנות בצורה כזאת או אחרת, לא נפרט כאן יותר מדי. אין שום סיכוי שבעולם שאדון מנדלבליט, שזו שאיפת חייו להיות שופט עליון, תקשיבו טוב, זה מוקלט, יהיה שופט עליון. אסור שיהיה שופט עליון. הוא לא יהיה. אסור. הוא לא יהיה עם הקלטות האלה, הוא לא יהיה. וגם אסור ששי ניצן יהיה שופט עליון. אנשים, גם מה שהם שמעו, גם מה שהוצאתי, גם מה שפרסמתי, גם מה שעשה רעש, וגליקמן מ-13 אמר שיחקרו אותי, וכבר מזמנים אותי לחקירה. הם יודעים את הכתובת שלי, אני בקשר עם המשטרה כל יום, שום כלום. למה פייק? למה פייק ניוז? תפחיד במשהו אמיתי, תנסו משהו, כלום. למה? אתם יודעים למה לא מזמינים אותי לחקירה? למה? זה בדיוק כמו הסיבה שלפיד את גנץ לא טובים אותי. כי אז נציג את החומרים. אז נראה מי הם. הלוואי, אני מתפלל גם עכשיו, שאדון מנדלבליט השקרן, זה ששיקר בחקירות שלו, יקבע שיזמינו אותי לחקירה על זה שאני אומר שהוא שקרן. הנה, אתה נציג ציבור ואני אומר שאתה שקרן רמאי. תזמין אותי כבר, תעשה משהו. אבל הוא לא יעשה. חבל, חבל. כל הכבוד זו אפשרות. לא, מה זה כל הכבוד? זה ביזיון שאנחנו בכלל צריכים לדבר על זה, שכוכב קלטות כאלה, שאדם ששתל מישהו בחקירה, כדי להדליף וישמור עליהם, מישהו שישמור עלינו, אני פרסמתי את הדברים האלה, לא יכול להיות אפילו עורך דין בישראל. זו פשוט בושה וחרפה. מסכים איתך לגמרי. צר לי שאני חוזר על זה כל יום, אבל אותו דיקטטור, בגץ, שומר עליו. זה הסיפור, אחד עם השני, עוד שי ניצן, שמה רוחם של כולם נמצאת, של ברק, של שי ניצן, ומנדלבליט עושה דברם, הוא הצל של הרוח, הוא פשוט עושה ככה וככה, אלה מנהלים אותנו, אבל אנחנו לא פריירים. ולאט לאט, אנחנו נשבור את הקרח הזה. זה יקרה. בסוף, קרח הוא לא נשאר כל הזמן. זה יקרה, ופה אגב, פה אני רוצה לומר, העם בישראל, הציבור, זה הכוח שלנו. דעו לכם, אני אומר את זה לכל הצופים כאן.
העם הזה, הקזם שלו והכעס שלו, ברגע שהוא תועל כלפי מעלה כלחץ ציבורי, לחץ הציבורי הזה ייתן כוח לפוליטיקאים שלנו לעשות את השינוי. כרגע הוא לא קורה כי אין לחץ, אבל הלחץ הזה מתגבר מרגע לרגע, ואני מחובר לשטח, אני רואה את זה, הוא פשוט מדהים. אילן צודק, העם היום הרבה יותר חכם. אם פעם הוא התייחס לבית מערכת המשפט כחצי אלוהים, אז היום כבר הרבה הרבה יותר ריאליסט. אבל מחה משהו עלה לגבי נתניהו. אכן, נתניהו עשה שגיאה גדולה מאוד בזה שהוא ניסו בזמנו הרבה מאוד פעמים להיאבק במערכת המשפט, הציעו חוקים, תמיד תמיד נתניהו, אבל זה לא סותר את מה שאנחנו אומרים, אין שום סתירה בין הדברים. ביבי לא עשה את מה שצריך לעשות, זה נכון, הוא היה צריך להיאבק בהם, אבל עדיין זה לא מצדיק את ההתנהלות של בית המשפט, שהיא, כמו שאמרתי מקודם, הורסת את הדמוקרטיה לחלוטין. במכוון. הוא נוסיף את העניין הזה. אין דמוקרטיה, איזה דמוקרטיה? זה פה דיקטטורה שיפוטית, אין פה דמוקרטיה בכלל. זה דיקטטורה של בג"ץ, זה מילה שונה, זה נכון, אנחנו חוזרים עליו כל הזמן, כן, לסיום. אני רק שוב פעם אגיד שאני חושב שיש בעייתיות מאוד מאוד גדולה במערכת המשפט, מכאן ועד להגיד שאנחנו לא חיים בדמוקרטיה, המרחק הוא שנות אור. אבל אם יש משהו כמו שבועז אומר, שישבור את הקרח ויגרום לפרסום הקלטות, לפתיחת חקירות המימד החמישי וכל שאר הדברים שזה, גם אשכנזי, פרשת שמן, יש שם הרבה דברים. בשנייה שהם ייכנסו לממשלה והם ילכו יד ביד עם בנימין נתניהו, הכל יצא החוצה. כן, או שכן, או שלא. אני מאוד מקווה שלא. לא, עצור. אתי חזי כותבת, למה לחכות? כן, פרסם את הקלטות אם אין בך פחד. פחד אין בי, לא יהיה בי, יש לי שכל. זה ההבדל, אני צריך לנהוג על פי החוק. אני לא מנדלבליט. יום יבוא. זה בינינו. הוא נוהג, נהג שלא על פי החוק, אני נוהג על פי החוק. מה לעשות? אז אני פראייר? לא, אני נוהג על פי החוק. אני ישן טוב מאוד בלילה. אם לא הייתם מדבר בכלל, גם לא הייתם יודעים את זה. לא צריך לשכוח את זה. אנחנו עוד נחזור עם השעה השנייה של טיל רצון. תודה רבה לך. מודה לך שהיית איתנו. שעה הבאה, חברים, יהיו פה אורחים נוספים, דברים סופר מעניינים. כמובן, השאלות והתגובות שלכם מהבית. כל זה בשעה הבאה.